But the vanished gallery of Max Stern was framed and transformed by the contemporary gallery in Israel that now bears his name. Not everyone is pleased that the Jewish people have returned home. On July 31st, 2002, a terrorist explosion struck Mount Scopus, killing 9 individuals and wounding scores of others. The design of a memorial involved special demands. דבר ראשון, לא רציתי לעשות את זה. זו הייתה התגובה הראשונה. ולאחר, בגלל אהובה, בגלל שאהובה התעקשה, שזה, אז התחלתי לחשוב על זה, והתחלתי להבין שמול משהו כל כך זוועתי ונוראי ודרמטי, צריך להשתמש בגישה הפוכה לחלוטין. צריך משהו מינימליסטי, understated, כמו שאומרים באנגלית. משהו מאוד מינימליסטי. לקחתי עץ אחד שגדל פה כבר, והזזתי אותו, שתלתי אותו, עקרתי אותו ושתלתי אותו בזווית במקום שהיה העץ. זאת אומרת, העץ הזה היה פה. כן, היה פה. כן? בעצם, כאילו שהוא עף מההדף של הפיצוץ. מאוד מתאים לזיכרון של משהו טראומטי שהיה, שהוא נמצא איפשהו בקצה הראש בזיכרון, אבל אנחנו לא חיים באבל, בהנצחה, במשהו שהוא מאוד בעייתי בארץ שלנו, של אתרי זיכרון בכל מקום שהם מאוד בומבסטיים ומאוד מתים גם. אנחנו מדברים בעץ חי, הוא פשוט מזכיר את זה שקרה פה משהו, אבל הוא ממשיך לחיות. אני בדרך כלל לא עובד עם אנשים שכיף לי לעבוד איתם, כי אני עובד בפרויקטים ציבוריים הרבה. זה היה מקרה מאוד נדיר, שהיה לי מישהי שהבינה בדיוק על מה אני מדבר, ורק הייתה עסוקה בלעזור לי כדי שיקבלו. זה היה מאוד קשה לשכנע את הנהלת האוניברסיטה ללכת על משהו כל כך מינימליסטי, אבל היא עזרה לי, תמכה בי ב100% בדבר הזה. אין לי מילים להגיד כמה היה נחמד לעבוד איתה על הדבר הזה וכמה חשוב. וחוץ מזה שהכל בגללה. With Ahuva's help, there are trees of other kinds at the Hebrew University, like these on Givat Ram, beside which a poem is inscribed. העצים נתנו לי את פריים וצילם, את שירת אלוותם, את הסודות, את הכישוף, תמורות יופיים במעגלי הזמן. לימדוני משמעותה של ענווה המכירה במקומה הנכון, בדברים כפי שהינם. העצים נתנו לי את בשרם לגלף בו את סימני הדרך של הגעגוע, החותר באדמה הסמויה מבקש שמיים של אין סוף. ואני, אין לי מה שאתן להם, לבד ממקדש מעט זה שבנתה לכבודם אהבתי. It remains the case that from Mount Scopus, the view to the outside is breathtaking. But thanks to Ahuva, the view to the inside can be inspiring in its own right. כל שנה בימים נוראים היינו נוסעים לצפת, המשפחה הייתה נוסעת לצפת, והיינו הולכים לאבו אב, לבית הכנסת של אבו אב בצפת העתיקה. זה בית הכנסת, אחד משני בתי כנסת הכי חשובים בצפת. הוא בית כנסת קבלי מאוד ידוע, הוקסמתי ממנו. כלומר, חוויתי משהו אינטואיטיבי שתמיד משך אותי, היה מגי עבורי באינסטרומנט הזה שקרוי בימה, והרמתי טלפון לאהובה. אני לא זוכר אפילו מירי חלי, שהיא האוצרת של האוניברסיטה העברית, ויכול להיות שהחומר הזה נמצא חן בעיניה. ואהובה באה, אני זוכר, עומדת על המדרגות. היא מסתכלת על העבודה מגובה של בערך 2-3 מטר. אני ראיתי את הפנים שלה, אני קורא פנים, אני קורא שפת גוף. ואמרתי, התחילה פה שיחה, עוד לא אמרתי מילה. לא אמרתי לה, בואי, תראי, אולי, אוניברסיטה. ראיתי שעובר עליה מהלך רגשי, מהלך שהיא קולטת ומפנימה. יש עוצרים שהדיבור שלהם הוא דיבור סלקטיבי.
כלומר, הם באים לבחור את העבודה או העבודות שמעניין אותם. והם מסדרים את התערוכה. יש עוצרים אחרים שהדיבור שלהם הוא דיבור ביקורתי. יש עוצרים אחרים שיוצרים שיח, דיאלוג. והאהובה היא כזאת. הדיאלוג הזה נורא חסר בנוף האמנותי. אין הרבה עוצרים שיוצרים דיאלוג כזה. וזה, אני אמרתי קודם, אני מודה מאוד על ההזדמנות לעבוד מולה. After so many years of helping people to see the world anew, it seems appropriate that the last exhibition Ahuva helped to develop, an exhibition co-organized by her, made it possible for even individuals without sight to experience the expressions of art. In 2004, I approached Ahuva with the idea, and she immediately liked it. And Ahuva kept encouraging me, and she really saw the potential in it. And then basically Ahuva, once she got the approval from the committee, she really pushed it forward, I would say. First of all, Ahuva wrote a very beautiful opening text for the exhibit, and everyone just loved her hadrachot there, because she really knew how to make the works come alive to people. And Ahuva really picked most of the artists in the exhibit. For the blind people, I think it gave them a sense that they're like other people. They can be like other people and enjoy an exhibit. For the sighted people, we're very blown away by this idea of touching a work of art, and also the idea that a blind person could appreciate a work of art. I want to also take the opportunity to thank Ahuva. That collaboration was very special, and I really appreciate it. I feel very fortunate to have had that experience. So when we thank you, Ahuva, for helping us to see, to feel, and to understand, the thanks come not only from your immediate family, they come from people throughout the university and beyond it, from people in Jerusalem at large and beyond it, for sharing your extraordinary vision with us, Ahuva. All of us wish to express, however inadequately, our special thanks to you.